פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת ניצבים וילך, שנת תשע"ג, הפרשיות המסיימות את שנת תשע"ג. השיחה הבאה בעזרת השם כבר תהיה בשנה הבאה, שנת תשע"ד, והיות וזו השיחה האחרונה לפני ראש השנה, היינו רוצים להקדיש את השיחה לנושא השופר. זה הנושא שנעסוק בו היום בסייעתא דשמיא, אבל פטור בלא כלום אי אפשר, אז נזכיר משהו פרשת השבוע וממנו נתחיל להגיע לענייני ראש השנה. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל, טפכם, נשיכם וגרך אשר בקרב מחניך, מחוטב עציך עד שואב ממך. הזכרנו כבר מה שמובא בספרים הקדושים, מקור הדברים זה בזוהר, שאיפה שכתוב היום הכוונה לראש השנה, כפי שחז"ל מביאים את הראיה ממה שכתוב בספר איוב, ויהי היום ויבואו בני האלוקים להתייסב על השם ויבוא גם השטן בתוכם, ויהי היום דהו ראש השנה. בראש השנה באים המלאכים המסנגרים על האדם להתייסב על השם, ויבוא גם השטן בתוכם לקטרג. המקור הנוסף שמופיע בזוהר הוא מופיע פסוק שמופיע אצל האישה השונמית, ויהי היום ויבוא אלישע אל שונם. אלישע בא לשונם ושהה שם בראש השנה, ושם הוא שאל, יש לך דבר לדבר אל המלך או אל שר הצבא? ומכאן בכל מקום שכתוב היום הכוונה לראש השנה, ולכן גם דברי חז"ל על פי חלק מהמפרשים, כפי שכתוב גם במדרשים וגם במפרשים, עניין עקידת יצחק היה בראש השנה, שנאמר אשר יאמר היום בהר השם יראה. גם עקידת יצחק נלקח מהעניין הזה שנאמר בו היום. עקידת יצחק גם היא הייתה בראש השנה. על פי הנרמז כאן אומרת התורה, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. כולנו נתייצב לדין בעזרת השם ביום חמישי הבא. ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל, טפכם, נשיכם וגרך אשר בקרב מחניך, מחוטב עציך עד שואב ממך. השאלה הראשונה שמאירים פה המפרשים, מחוטב עציך עד שואב ממך, זה לא מיד, זה אותו דבר. היה צריך לומר חוטב עציך ושואב ממך, כי זה אותו סקטור. זה לא פער שאתה אומר לי מי הייטק ועד שואב מים, זה אותו דבר, חוטב עציך ושואב ממך, שניהם, אה? כן, אז שמעתי שזה מופיע כשרשרת, ששני הקצוות של השרשרת, אבל רבותינו מאירים מה מונח כאן בעניין הזה של מי חוטב עציך עד שואב ממך. ישנה תשובה שמופיעה בכמה וכמה מספרי החסידות, שרבותינו מצאו ברמז של מי חוטב עציך עד שואב ממך לעניין של אתם ניצבים היום. פירוש הדבר שההתייצבות שלנו בדין בראש השנה מתחילה אומנם בראש השנה, אבל זה לא תחילת הנקודה של יום הדין. יום הדין מתחיל מחוטב עציך ומסתיים בשואב ממך. חוטב עציך הכוונה לט"ו באב, שבו הפסיקו לכרות עצים למערכה, בזה נרמז מחוטב עציך. שואב ממך זה היום האחרון של ניסוך המים בבית המקדש, שזה כ"א בחודש תשרי, ולכן נאמר מחוטב עציך ועד שואב ממך. ולכן נוהגים באיגרות שלומים ששולחים החל מט"ו באב לכתוב באיגרת השלומים כתיבה וחתימה טובה. למה דווקא מט"ו באב? כי החלק של מחוטב עציך החל מט"ו באב ועד שואב ממך עד כ"א בחודש תשרי, אלה ימי הרחמים והסליחות, כבר אז מצנוצצים אורות ימי התשובה החל מט"ו באב וקלים בהושנה רבה בזמן מסירת הפתקים לשלוחים. אז זה הרמז שנמצא בעניין של מחוטב עציך ועד שואב ממך. בספרו של רב שלמה קלוגר על חודש אלול מצאתי רעיון מאוד מאוד מעניין, וממנו בעזרת השם נתחיל להרחיב בשיעור. הוא שואל את השאלה, מה פירוש הדבר מחוטב עציך ועד שואב ממך? והוא מביא דברי חז"ל, חז"ל נמצאים בויקרא רבה, פרשה כ"ט, אות ז', כה אמר השם גואלך קדוש ישראל, אני השם אלוקיך מלמדך להועיל
מדרכך בדרך תלך, ישעיהו פרק ממחת. אומר המדרש, רב לוי בשם רבי חמא בר חנינא אמר, משל לבן מלכים שהיה לו דין לפני אביו, משל לבן של מלך שאבא שלו הזמין אותו לדין, אמר לו אביו לבן שלו, אם אתה מבקש לזכות לפניי בדין, אם אתה רוצה לעבור את הדין אצלי בשלום, מנני קולוגוס פלוני, תמלא את סניגור פלוני ואתה זוכה לפניי בדין. אומר לו האבא לבן שלו, אם אתה רוצה לעבור את הדין בשלום, קח את הסניגור הזה, הסניגור הזה הוא יגן עליך טוב בדין. רבותינו מאוד מתפעלים מדברי המדרש הזה, כי ממתי אתה מוצא שהשופט אומר לנידון איזה עורך דין לקחת ואיזה דברים לטעון? בדרך כלל השופט הוא חסום מפני הדברים האלה. עד הרבה, תזכור אתה עורך דין, אני לא אומר לך מה לטעון. כאן השופט אומר לך איזה עורך דין תיקח, וגם אומר לך איזה פעולות תעשה כדי לזכות בדין. איפה מצאת כזה שופט? רק הקדוש ברוך הוא שהוא טוב ומטיב, אנחנו נידונים, אנחנו הבנים שלו, הוא גילה לנו את הסודות שנעשה במערכת המשפט של ראש השנה. אומר המדרש, כך, אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, בניי, אם אתם מבקשים לזכות לפניי בדין ביום זה, תהיו מזכירים זכות אבות ואתם זוכים לפניי בדין. אם אתם רוצים לזכות בראש השנה, תזכירו זכות אבות. זכות אבות זה סיוע גדול לזכות בדין. שנאמר, באחד לחודש השביעי יהיה לכם זיכרון, יהיה לכם שבתון, זיכרון תרועה, מקרא קודש. אומר המדרש, באחד זהו אברהם אבינו, שנאמר אחד היה אברהם. זיכרון תרועה זה יצחק, שנאמר ויר והנה איל אחר נאחד בסבך בקרנב. מקרא קודש זה יעקב, שנאמר בישעיהו פרק ממחת, שמע אלה יעקב וישראל מקוראי. ואימתי תהיו מזכירים זכות אבות ואתם זוכים לפניי בדין? באחד לחודש השביעי. בראש השנה צריכים להזכיר את האבות הקדושים, ומזכירים את האבות הקדושים, זוכים לפני הקדוש ברוך הוא בדין. אומר רבי שלמה קלוגר, עיקר הישועה שלנו בדין זה נעשה באמצעות השופר. כמו שנאמר, יום תרועה, היום עיקר העבודה של היום הזה זה בעניין השופר. אומרים חז"ל בגמרא במסכת ראש השנה, תקעו לפניי בשופר של איל כדי שאזכור לכם עקידת יצחק בן אברהם. אז אם אתה תוקע בשופר של איל, עצם התקיעה בשופר של איל מזכירה את עקידת יצחק, אז את יצחק הזכרת. את מי עוד צריך להזכיר בדין? צריכים להזכיר את אברהם ואת יעקב. אם רוצים להזכיר את אברהם ואת יעקב, נרמז דבר זה בתורה. איפה זה נרמז? אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, במה אתם ניצבים? בתקיעת שופר? שופר הוא הדבר שהוא עיקרו של יום, בזה תעמדו בדין. אבל צריכים זכות מהזכות של יצחק, צריך גם את הזכות של אברהם וגם את הזכות של יעקב. אומר רבי שלמה קלוגר, זה מה שנאמר, אתם ניצבים היום, איך? מחוטב עציך ועד שואב ממך. אתה צריך את הזכות של אברהם אבינו, שלקח וביקע עצי עולה, הוא חתך את העצים, הוא ביקע את העצים כדי להקריב את יצחק אבינו, היות והוא בקע עצים, הוא נקרא מחוטב עציך ועד שואב ממך, זה יעקב אבינו. למה יעקב אבינו? שנאמר ויגל את האבן מעל פי הבאר וישקת הצאן. אז היות ואברהם אבינו הוא היה חוטב עצים ויעקב אבינו היה שואב מים, אז זה מי חוטב עציך? מי אברהם אבינו? עד שואב ממך ובתווך יצחק אבינו בזכות הקדקיית שופר. אלה הדברים שכותב רבי שלמה קלוגר בביור העניין הזה של מי חוטב עציך עד שואב ממך. אנחנו רוצים להיכנס קצת לעניין השופר וננסה עד כמה שניתן להרחיב בו. הוא נושא רחב מאוד ועמוק מאוד, אבל ננסה בעזר השם עד כמה שנפשר לפשט את הדברים. הגמרא במסכת ראש השנה, על דברי המשנה, אומרת המשנה, בארבעה פרקים העולם נידון. העולם נידון בארבעה זמנים בשנה, בפסח על התבואה, בעצרת על פירות האילן, בראש השנה כל באי העולם עוברים לפניו כבני מרון, ובחג נידונים על המים. ארבעה זמנים שהקדוש ברוך הוא דן את העולם. על הדברים האלה של המשנה אומרת הגמרא ראש השנה דף ט"ז, אמר רבי יהודה משום רבי עקיבא, מפני מה אמרה תורה הביאו עומר בפסח? מפני שהפסח זמן תבואה. אמר הקדוש ברוך הוא הביאו לפניי עומר בפסח כדי שתתברך לכם תבואה שבסתות. אם אתה מביא לי תבואה אני אברך לך את התבואה. מפני מה אמרה תורה הביאו שתי הלחם בעצרת? מפני שעצרת זמן פירות האילן. אמר הקדוש ברוך הוא הביאו לפניי שתי הלחם בעצרת
כדי שיתברכו לכם פירות האילן. תביא לי פירות, אני אברך לך את הפירות. ומפני מה אמרה תורה, נסחו לפני מים בחג, אמר הקדוש ברוך הוא, נסחו לפני מים בחג, כדי שיתברכו לכם גשמי שנה. אתה מביא לי מים, אני אברך לך את המים. מה אנחנו מביאים לקדוש ברוך הוא בראש השנה? הרי כל דבר פה נידונים. בשבועות נידונים על הפירות, אז מביאים לו פירות. בסוכות נידונים על המים, מביאים לו מים. בפסח נידונים על התבואה, מביאים תבואה. מה אתה מביא? כל באי עולם נידונים לפניו כבני מרון. מה אתה מביא? אמר הקדוש ברוך הוא, אמרו לפני מלכויות זיכרונות ושופרות, מלכויות כדי שתמליכוני עליכם, זיכרונות כדי שיעלה זיכרוכם לפני לטובה, ובמה בשופר. מה אתה מביא לקדוש ברוך הוא? המשוואה בין פירות האילן, המשוואה בין עומר, המשוואה בין ניסוך המים, אתה צריך להמליך את הקדוש ברוך הוא למלך. וההמלכה זה הנתינה שאתה נותן לו כדי שתתברך. ובמה בשופר. הגמרא שממשיכה בעוד קטע אחד, אמר רבי אבהו, למה תוקים בשופר של איל? אמר הקדוש ברוך הוא, תיקו לפני בשופר של איל, כדי שאזכור לכם עקידת יצחק בן אברהם, ומעלה אני עליכם כאילו עקדתם עצמכם לפני. עד כאן סיומה של הגמרא בקטע הזה. שקוראים כאן את הדברים, כל אחד שואל את עצמו שאלה. כולנו יודעים שראש השנה הוא יום המלכת הקדוש ברוך הוא למלך. כולנו יודעים שבראש השנה כל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון, כל מי שבן אדם נקרא עובר לפניו, לא רק היהודים. רק היהודים עוברים לפני אומות העולם, הם ראשונים, אומרים חז"ל, מכאן מדלית אחרון אף, עוד לפני שמתחיל אחרון אף, דבר ראשון עוברים עם ישראל. אז זה יום דין, וזה יום המלכה, וזה היום הראשון של עשרת ימי תשובה. אם יש לנו עשרת ימי תשובה, הראשון שבהם זה ראש השנה. כל הדברים האלה לא מוזכרים במילה אחת בתורה. בתורה כתוב יום תרועה יהיה לכם, זה הכל. לא יום המלכת המלך, ולא יום הדין, ולא יום ראשון של עשרת ימי תשובה. כל הדברים האלה נלמדים מפסוקים בכתובים. תקעו בחודש שופר בכסל ליום חגנו, כי חוק לישראל הוא משפט לאלוקי יעקב. הגילוי הזה נאמר בתהילים, שם זה נאמר. בתורה נאמר רק דבר אחד, יום תרועה. היום הזה ראש השנה מעיקרו כל היום בנוי על השופר הזה. הגאון רבי חזקאל אברמסקי בשיחה שהוא נתן לפני תקיעת שופר בישיבת סלובודקה, הוא אמר שלא מצאת בשום אחד מהמצוות של הימים הטובים שהוא נקרא יום. לא כתוב יום לולב, לא כתוב יום ישיבה בסוכה, לא כתוב יום עינוי, לא כתוב יום אכילת מצה, לא כתוב יום סיפור יציאת מצרים. דבר אחד כתוב, יום תרועה. היום הזה, כל היום הזה בנוי על דבר אחד, על התרועה. הכל בנוי על השופר, זה עיקרו של יום. אנחנו רוצים קצת לנסות להבין מה מונח בעניין הזה של השופר. המשנה במסכת ראש השנה אומרת כל השופרות כשרים. כל שופר שתיקח ליד הוא כשר, חוץ משל פרה. למה של פרה לא? אז הגמרא דנה, המדרש דן, כי אין קטגור נעשה סנגור. היות והפרה מעוררת את חטא העגל, והיות וחטא העגל הוא מזכיר אבון, ולכן אמרו חז"ל, כל השופרות שרים חוץ משל פרה, בפרה אל תשתמש. רבותינו מגלים לנו שכל שופר באשר הוא שופר, ולא משנה איזה שופר, ברגע שבן אדם תוקע בשופר למטה, הוא מפעיל פעולה אדירה בשמיים. מה הפעולה? אומר המדרש ויקרא רבה חפתת ג' רבי יהודה בר נחמן פתח עלה. כתוב בפסוק, עלה אלוקים בתרועה השם בכל שופר. בשעה שהקדוש ברוך הוא יושב ועולה על כיסא דין, בדין הוא עולה. מיתם שנאמר עלה אלוקים בתרועה, אלוקים זו מידת הדין. ובשעה שישראל נוטלים שופר ותוקעים לפני הקדוש ברוך הוא עומד מכיסא דין לעובר לכיסא רחמים. ברגע שתוקעים בשופר, ולא משנה איזה שופר, כרגע לא מדובר על עיל של יצחק, כל שופר באשר הוא שופר, אתה תוקע בו, אתה מעביר את הקדוש ברוך הוא מכיסא דין לכיסא רחמים. שנאמר השם, שם ההוויה בכל שופר. בהתחלה זה עלה אלוקים, דבר ראשון מידת הדין, תקעת בשופר, העברת את הקדוש ברוך הוא מכיסא דין לכיסא רחמים. כל אחד שואל את עצמו, מה יש בשופר הזה שהוא מעביר את הקדוש ברוך הוא מכיסא דין לכיסא רחמים? אם היית אומר, אתה תוקע בשופר של איל, ושופר של איל מזכיר עקידת יצחק, אז אני יכול עוד להבין. בזכותה של עקידת יצחק, הקדוש ברוך הוא עובר מכיסא דין לכיסא רחמים. אבל כרגע אתה לא מדבר על השופר של יצחק. אתה מדבר כל שופר
שתוקים בראש השנה בשופר, ולא משנה מאיפה, מצבי או מיחמור או מעקור מדישון, אחד מהבהמות האלה שלקחת ממנו שופר ועשית שופר, תקעת בו, הקדוש ברוך הוא עובר מכיסא דין לכיסא רחמים. מה יש בשופר? זה לא מוזכר, הזכיר את עקדת יצחק. שאלה מספר אחת. שאלה מספר שתיים, כתוב, אומר אותו מדרש, אמר רבי ישעיה, אשרי העם יודעי תרועה, השם באור פניך יהלכון, וכי אין אומות העולם יודעים להריע? מה זה אשרי העם יודעי תרועה? רק הם יודעים לתקוע בתרועה? תיתן לגוי לתקוע, הוא לא יכול לעשות תרועה? אשרי העם יודעי תרועה, רק עם ישראל יודעים לעשות תרועה. מה קרה? תן לגוי, הוא גם כן יודע לחצרץ. מה קרה? עם ישראל הם היחידים שיודעים, ולא רק זה אומרים חז"ל. אומרים חז"ל, וכי אומות העולם אינם יודעים להריע? כמה קרנות יש להם, כמה בוקינוס יש להם. ואתה אומר אשרי העם? אלא עם ישראל מיוחדים, שיודעים לפתות את בוראם. עם ישראל יודע לפתות את הקדוש ברוך הוא. והוא עובר מכיסא דין לכיסא רחמים. אם גוי יתקע למטה בשופר, הקדוש ברוך הוא לא עובר מכיסא דין לכיסא רחמים. עם ישראל יודעים לפתות את הקדוש ברוך הוא בתקיעה שלהם. ובאמצעות התקיעה שלהם הקדוש ברוך הוא עובר מכיסא דין לכיסא רחמים. וכל אחד שואל את עצמו, מה הסוד של השופר? שהאומות העולם לא יודעים מהסוד הזה, ישראל יודעים מהסוד הזה, והסוד הזה מעביר את הקדוש ברוך הוא מכיסא דין לכיסא רחמים. בשלמה, אם חז"ל היו אומרים לנו, היתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו? ברגע שבן אדם שומע תקיעת שופר, הוא נרעד, הוא נכנס ללחץ ועושה תשובה. אדם עושה תשובה, מושך עליו רחמים. אבל לא כתוב בחז"ל שברגע שתוקעים בשופר אנשים חוזרים בתשובה, ובעקבות החזרה בתשובה הקדוש ברוך הוא עושה, עובר מכיסא דין לכיסא רחמים. זה לא כתוב. כתוב תוקעים בשופר והשופר, אף על פי שכתוב בפסוק, בספר עמוס, היתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו, השופר מרטיט לבבות. התשובה גורמת לאנשים לחזור בתשובה ולהתקרב לקדוש ברוך הוא, זה ודאי פועל. אומרים חז"ל בפסיקתא, אמר הברכיה הכהן, שתתלו את השופר לתקוע, חדשו מעשיכם ועשו תשובה, ואפילו יש בידכם כמה עבירות אני מכסה עליכם. ברגע שאתה עושה תשובה, אז השופר גרם לתשובה. אם השופר גרם לתשובה, אז התשובה היא מהווה התעוררות. אז זה לא קשור לשופר. השופר הוא הגורם לתשובה. מה שמעורר זה התשובה, זה לא השופר. כדי להבין את יסודם של דברים, בוא ניכנס לעומק העניין של שופר במבט שכותב אותו היערות דבש. בוא נאמר את היסוד שכותב היערות דבש, חלק א', מאמר ו'. אומר היערות דבש, יסוד נפלא ביותר. הוא שואל שלוש שאלות, ובעקבות השאלות האלה הוא מגיע למסקנה. דבר ראשון הוא שואל, שופר מושך דינים. הפוך ממה שאנחנו אומרים, ששופר מעביר את הקדוש ברוך הוא מכיסא דין לכיסא רחמים, שואל היערות דבש, שופר מושך דין. איפה מצאת ששופר מושך דין? בשעה שרוצים לנדות בן אדם או להביא אותו לשמטה, משתמשים בשופר. הגמרא אומרת, כשרצה ברק בן אבי נועם להוציא שמטה על מרוז, כך אומרת הגמרא, הוא רצה להוציא עליו נידוי, הוציא 400 שופרות, כך כתוב, הוציא 400 שופרות ונידה אותו. לשון הגמרא, אפיק שופרה ושמתי ב-400 שופרות, שמתי ברק למרוז. גמרא במסכת מועד קטן בדף ט"ז. מרוז לא רצה לצאת לעזור לברק בן אבינועם במלחמה, הוא הוציא 400 שופרות והוציא עליו שמתה. שואל היערות דבש, כשרוצים לנדות בן אדם, משתמשים בשופר. השופר מושך דינים על האדם. איך יכול להיות שאנחנו תוקעים בראש השנה, והשופר הוא בדיוק הפוך, הוא מעביר את הקדוש ברוך הוא מכיסא דין לכיסא רחמים. דבר נוסף הוא שואל, כתוב שהשטן ברגע שהוא שומע את תקיעת השופר הוא מתבלבל, כך כתוב, השופר מתבלבל, לכן כתוב שתוקים מיושב ואחרי זה מועמד, אומרת הגמרא. למה? כדי לבלבל את השטן, אומר רש"י, שהוא רואה שמחביבים את המצוות אז הוא מתבלבל. שואל היערות דבש, בכל שנה שומע השטן שתוקים בשופר, אז מה קרה שכל שנה הוא מתבלבל? מה מונח כאן ביסוד הזה? אומר רבי יונתן אייבשיץ תשובה נפלאה, אני אומר את ההתחלה שלו ואני אנסה להרחיב את הדברים. הוא אומר את זה בקיצור, אני אנסה להרחיב את הנקודה, כי הנקודה שלו מאוד מאוד מעניינת.
אומר רבי יונסן אייבשיץ, דע לך, ברגע שתוקעים בשופר מתחיל הדין. הדין בשמיים מתחיל בתקיעת שופר. אומר רבי יונסן אייבשיץ, בתחילת הדין מביאים את הזכויות של עם ישראל, ולכן התקיעות בהתחלה הן במיושב, שנאמר ואתה קדוש יושב תהילות ישראל. קודם כל מספרים תהילות ישראל, ולכן התקיעות הראשונות הן במיושב. בתקיעות דמעומד מתחיל הדין. אתם ניצבים היום, עומדים, הדין מתחיל בשעת תפילת העמידה. במיושב זה עדיין שבחם של ישראל. הדין, אומר רבי יונתן אייבשיץ, מתחיל בשעה שתוקעים במעומד. הוא מביא על זה ראיה בפסוק בספר ישעיהו בפרק י"ב, בקומו לשפוט ארץ. שבאים לשפוט זה מתחיל בקימה, לכן במעומד מתחיל המשפט. כותב שמה רבי יונתן אייבשיץ, שזה הפיוט שצידר אותו רבי אמנון ממגנצה, בנתן את תוקף, וכל שופר ישמע ויאמרו, הנה יום הדין לפקוד על כל צבא מרום בדין. מתי זה מתחיל הנה יום הדין? כשנשמע כל שופר. ומלאכים יחפזון וחילו רעדה יוחזון ויאמרו, הנה יום הדין. מתי? בתקיעת שופר מתחיל יום הדין. מה יש בתקיעת שופר? אומר רבי יונתן אייבשיץ, שופר מושך דין. אתה תוקע בשופר, אתה מושך עליך דינים. זה הפשט. היום הדין מתחיל בתקיעת שופר. נו, אז איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא עובר מכיסא דין לכיסא רחמים? אומר רבי יונתן אייבשיץ תשובה נפלאה, ואני אולי קצת אכנס להסביר את הדברים שלו ביתר עומק. ברגע שבן אדם תוקע בשופר למטה, הוא אומר בדי דין של מעלה, אני מבקש שתדון אותי. זאת בקשה מכאן למטה, ריבונו של עולם, תתחיל לדון. אומר רבי יונתן אייבשיץ, ברגע שבן אדם מבקש מלמטה תקיעת שופר, הוא מעורר עליו רחמים מלמעלה. למה? כי כתוב בחז"ל במדרש בדברים רבה, אם יש דין למטה, אין דין למעלה. ברגע שבן אדם בא ואומר, ריבונו של עולם, אני יודע שאני לא בסדר, אני יודע שלא התנהגתי כיאות, אני יודע שיש לי 4-5 דברים שאני צריך לחזור עליהם בתשובה, של דברים שבהם אני כושל בכל פעם, אדם שאומר אני לא בסדר, הוא אומר אני לא בסדר, כבר אין דין למעלה. הוא אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה מטפל בעצמך, אני לא צריך לטפל בך. כל מה שאני צריך לטפל בך, אם אתה אומר אני בסדר. אם אתה מכריז ואומר אני לא בסדר, בזה שאתה אומר אני לא בסדר, בזה אתה מעורר עליך רחמי שמיים. אם ככה, אומר רבי יונתן אייבשיץ, כשאתה מתחיל לתקוע בשופר, אתה מבקש ריבונו של עולם, תדון אותי. אדרבה, אני מבקש למשוך עליי דין. אומר הקדוש ברוך הוא, אם מבקש למשוך עליו דין, פירוש הדבר שהוא יודע שהוא לא בסדר והוא מבקש שאני אדון אותו. אומר רבי יונתן אייבשיץ, זה מה שמפחיד את השטן יותר מכל. למה? הוא אומר, אם אתה רואה שהוא מבקש דין משמיים, תדון אותי, סימן שהוא בטוח שהוא יעבור את הדין בקלות. אם הוא היה לו ספק אם הוא יעבור את הדין, הוא לא יבקש תדון אותי. אם הוא אומר תדון אותי, סימן שיש לו בארסנל, בסנגוריה, איזושהי הוכחת מחץ שהוא יוצא זכאי. מזה מפחד השטן, ומזה מבלבל את השטן שאתה מבקש לדון. אדרה, הוא בטוח שאתה רוצה לברוח מהדין. בזה שאתה מבקש לדון, הוא אומר, זה מעורר עליך רחמי שמיים, וזה הפחד הנורא של השטן. עד כאן הדברים שכותב רבי יונתן אייבשיץ. על הדברים שלו ראיתי כמה וכמה מפרשים שמביאים יסוד נפלא ביותר. המדרש אומר, הנני נשפט אותך, הפסוק אומר בספר ירמיה בפרק ב', אומר הנביא, הנני נשפט אותך על אומרך לא חטאתי. אני שופט אותך על זה שאמרת לא חטאתי. אם אתה אומר חטאתי, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה מטפל בעצמך, אז אני לא צריך לטפל בך. אם אתה אומר אני בסדר, ברגע שאתה אומר אני בסדר, כאן באה התביעה. אם ככה רבותיי, נוכל להבין כמה וכמה יסודות לפני שנתקדם הלאה. בוא ניקח את החטא של אדם הראשון. אדם הראשון חטא ואכל מעץ הדעת. בא אליו הקדוש ברוך הוא כדי להיכנס איתו בדברים. מה הוא אומר לו? המן העת אשר ציוויתיך לבלתי אכול מנו אכלת. האם אכלת מהעת שאמרת לך לא לאכול? מה צריך לומר? היה צריך לומר? כן, סליחה, אכלתי.
הוא לא אמר כן, הוא לא אמר סליחה, לא אמר שום דבר. מה הוא אמר? האישה אשר נתת עימדי, היא נתנה לי מן העץ והאוכל. אומר הספורנו, כאן הייתה נקודת הכשל של אדם הראשון. היה לו לומר, כפי שאמר דוד המלך לנתן הנביא, מה המילה אחרי שהוא הביא לו את משל כבשת הרש, מה הוא אמר לו? המילה הראשונה, חטאתי. היה לו לאדם הראשון לומר, חטאתי, זה הדבר הראשון שהיה צריך להגיד. היות והוא לא אמר חטאתי, הוא אמר, האישה אשר נתת עימדי, אז לא רק שזה כפיות טובה. הקדוש ברוך הוא אומר, עצם זה שלא אמרת חטאתי, זו התביעה שישנה. כך כותב הספורנו בפרשת בראשית. אותו ספורנו מופיע גם בפרשת בעלותך. כותב הספורנו דבר נוסף. כאשר הקדוש ברוך הוא קורא למרים ולאהרון, לאחר שמרים ואהרון דיברו במשה, הוא קורא להם, והקדוש ברוך הוא יורד בענן ועומד בפתח האוהל, וקורא לאהרון ומרים, ואומר להם, שימו נא דבריי, אם יהיה נביאכם השם במראה אליו אתוודה, בחלום אדבר בו, לא כן עבדי משה. בכל ביתי נאמנו, פה אל פה אדבר בו במראה בלא בחידות, ומדוע, ותמונת השם יביט, ומדוע לא ירתם לדבר בעבדי במשה. ואיחר אף השם בם ויילך. שואל הספורנו, למה ואיחר אף השם הופיע בסוף? ואיחר אף השם היה צריך להופיע בהתחלה, כשהוא מתחיל ואיחר אף השם בעם, ויאמר שימון הדבריי, בהתחלה לא מופיע אחרון אף. איפה מופיע אחרון אף? בסוף כתוב, ואיחר אף השם בעם וילך. כותב הספורנו, מתי הגיע אחרון אף? אחרון אף הגיע אחרי שהקדוש ברוך הוא מדבר, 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 ואף אחד מהם, לא אהרון ולא מרים, לא אומר חטאנו. לא אומר סליחה, שום דבר לא. במקום לומר חטאנו, הם לא אומרים שום דבר. אומר הספורנו, ואיחר אף השם בם וילך, כאן הם משכו עליהם חרון אף. הקדוש ברוך הוא אומר לכם, אתם לא בסדר, משה רבינו לא דומה לשאר הנביאים, אתם לא מגיבים שום דבר, אז זה ישנה התביעה שתובעים את אדם, את משה, את אהרון ומרים, על מה שהם דיברו במשה רבינו. לעומת זה אומרים חז"ל, בוא ותראה כמה בלעם היה רשע ערום. מה בלעם רשע ערום? ברגע שהמלאך ניצב לקראתו, והוא רואה את המלאך, מה כתוב בפסוק? ויאמר בלעם אל מלאך השם, חטאתי. זה המשפט הראשון שהוא אומר. מה הוא ממשיך ואומר? כי לא ידעתי כי אתה ניצב לקראתי בדרך. מה הוא אומר? משל לשוטר שתפס מישהו נוסע באדום, עוצר אותו, אומר, נסעת באדום. מה הוא אומר לו? חטאתי. על מה חטאתי? לא ראיתי שאתה נמצא בתדר, לא ידעתי שאתה נמצא פה. תגיד, חטאתי, נסעתי באדום? לא יודע. חטאתי כי לא ידעתי שאתה נמצא פה. אבל עצם זה שהוא אמר חטאתי, אומרים חז"ל במדרש, רשע ערום היה בלעם. יודע היה שמי שאומר חטאתי, אין מלאך יכול לפגוע בו. באותו רגע שהוא אומר, אני לא בסדר, הוא מוריד ממנו אחרון אף. רבותיי, בוא נלך למקור נוסף. קין הרג את הבל אחיו. הרג את הבל, לאחר שהוא לא ידע מאיפה יוצא החיים, הלך דקר אותו, חז"ל מביאים כל מיני דוגמאות מה עשה בו השם ירחם, עד שמת. בא אליו הקדוש ברוך הוא כדי להיכנס איתו בדברים, ואומר לו, אי הבל אחיך, איפה אח שלך? מה התשובה שהוא אומר? השומר אחי אנוכי. מה חשבת שהקדוש ברוך הוא לא יודע איפה הוא נמצא? מה אתה עונה תשובה כזאת, השומר אחי אנוכי? מה זה? תגיד, משה עולם, הרגתי אותו, לא ידעתי שאפשר למות, אני מתנצל, שום דבר. השומר אחי אנוכי, זה נשמע לנו התחמקות, אבל חז"ל אומרים שהוא הטיח דברים כלפי הקדוש ברוך הוא. הוא לא סתם שאל השומר אחי אנוכי. הוא יכל להגיד, השומר אחי? מה זה אנוכי? אומרים חז"ל, הוא אמר לקדוש ברוך הוא, השומר אחי, אני לא השם. אתה שקוראים לך אנוכי, אתה השם. אתה שעליך נאמר, אנוכי השם אלוקיך, אתה השם שהוא מת. למה? אמר לו קין, נקרא את הדברים שאומר המדרש. אמר לו קין, משל למה הדבר דומה? לגנב שגנב כלים בלילה ולא נתפס. בבוקר תפסו השוער. אמר לו השוער לגנב, למה גנבת את הכלים? אמר לו הגנב, מה אתה רוצה? אני עושה את אומנותי. אבל אתה שאתה שומר, למה עזבת את אמנותך בשער? למה הנחת את אמנותך ועכשיו אתה צועק עליי, למה גנבתי? אף קין כך אמר, אני הרגתי אותו, בראת בי יצר הרע, אתה שומר את הכל, ולי הנחת להורגו, אתה הוא שהרגת אותו. שנקראת אנוכי,
שהוא קיבלת את קורבני כמוהו, לא הייתי מקנה בו ולא הייתי הורגו. אם היית מקבל את הקורבן שלי, לא הייתי מקנה בהבל, לא הייתי הורג אותו. אז מי השם? אתה השם, ריבונו של עולם. זה לא רק שלא אומר סליחה, הוא עוד מתיח אשמה בקדוש ברוך הוא, שהוא השם באבון שלו. אם ככה רבותיי, נוכל להבין יסוד נפלא שכתוב בירושלמי במסכת תענית. שמואל הנביא אומר לעם, שמואל א' פרק ז' פסוק ג', ויאמר שמואל אל כל בית ישראל אמור, אם בכל לבבכם אתם שווים אל השם, הסירו את אלוקי הנכר מתוככם והאשתרות, והכינו לבבכם אל השם והבדו לבדו, ויצל אתכם מיד פלישתים, ויסירו בני ישראל את הבעלים ואת האשתרות ויעבדו את השם לבדו. ויאמר שמואל, קיפצו את כל ישראל המצפתה ואתפלל בעדכם אל השם, ויקבצו המצפתה וישבו מים וישפחו לפני השם, ויצומו ביום ההוא ויאמרו חטאנו לשם. עד כאן הפסוקים בספר שמואל. שואל הירושלמי, וישבו וישפחו מים לפני השם, וכי מים שפחו? אלא מלמד ששפחו ליבם כמים. אמר רב שמואל בר יצחק, לבא שמואל חלוקים של כל ישראל. שמואל הנביא נעמד מול הקדוש ברוך הוא בשביל כל ישראל ואמר, ריבון העולמים, כלום אתה דן את האדם על שהוא אומר לפניך לא חטאתי, כדכתיב הנני נשפט אותך על אומרך לא חטאתי, אבל אלה אומרים לפניך חטאנו, עם ישראל מודה חטאנו עשינו עבירה, אומר שם קורבן העדה, על כן לא תבוא במשפט עמהם. אסור לך ריבונו של עולם לבוא איתם במשפט, הם מודים שהם חטאו, הם מודים שהם התנהגו שלא בסדר, הם מקווים על עצמם לתקן את עצמם, באותו רגע שהם מקבלים את עצמם תיקון, ריבונו של עולם, אם אדם מקבל על עצמו דין למטה, אין דין למעלה. אלה הדברים שאומר כאן המדרש הירושלמי במסכת תענית. במסכת תענית. אומר רש"י בביור הפסוק בישעיהו בפרק כ"ה, כי לא מחשבותיי מחשבותיכם ולא דרככם דרכי נאום השם. אומר רש"י ומדרש אגדה, כי לא מחשבותיי מחשבותיכם, אין דיני כדיני בשר ודם, אלא מי שמודה בדין מתחייב ליתן, אבל מי שאינו מודה בדין מתחייב ליתן, מי שמודה בדין עליו נאמר מודה ועוזב ירוחם. אדם שאומר אני מודה שעשיתי, הוא מוסיר מעליו את הדין. למי שאומר תפילת יום כיפור קטן לפני ראש השנה, אין תפילת יום כיפור קטן, אבל יש ביום כיפר קוטן יש וידוי שנקרא וידויו של רבי ניסים גאון. בוידוי של רבי ניסים גאון הוא אומר את הדברים האלה במפורש, ריבונו של עולם, מנהג בדינך הצדק לא כמידת בתי דינים של בני אדם, שמידת בני אדם כשהוא תובע את חברו בממון אל הבדין או אל השופט, אם יכפור ינצל מממון, אבל אם יודע מתחייב ליתן ובין דינך הצדק לא כן, אם יכפור האדם אוי לו ואוי לנפשו, ואם עודה ועוזב אתה מרחמהו. עד כאן וידויו של רבי ניסים גאון. אם ככה רבותיי, הגענו ליסוד ראשון, כל השופרות כשרים חוץ משל פרה. מה עושה השופר? השופר מזמין את הדין, אומר האדם ריבונו של עולם חטאתי, אני מבקש סליחה על מה שחטאתי. ברגע שהאדם מבקש סליחה, אומר הקדוש ברוך הוא אני לא שופט אותך, הנני נשפט אותך על אומרך לא חטאתי. אם אתה אומר ריבונו של עולם תדון אותי, אתה מורר על רחמי שמיים. אלה דבריו של היערות דבש חלק א' מאמר ו'. רבותיי, אני רוצה להגיע ליסוד נפלא נוסף, והוא קשור לאילו של יצחק. חוץ משופר שמביא עליך דין ואתה מעורר על ידי זה רחמים, יש עניין לקחת שופר של איל. שופר של איל יש בו עומק נוסף. מהו השופר של איל? השופר של איל נועד להזכיר את עקדת יצחק. כמו שאומר רבי אבאו, תיקעו לפניי בשופר של איל כדי שאזכור לכם עקדת יצחק בן אברהם. רבותיי, עקדת יצחק הייתה בראש השנה, אשר יאמר היום בהר השם יראה. הבטיח הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו בעקבות העקדה, הוא נשבע לאברהם אבינו שנאמר בי נשבעתי יען אשר עשית את הדבר הזה, שמה? בכל פעם שעם ישראל יגיעו לראש השנה ויהיו מסובכים באבונות, הקדוש ברוך הוא יזכור להם את עקדת יצחק. כך כתוב בחז"ל במדרשים, אנחנו מעדי מעשה עקדה, הקדוש ברוך הוא הראה לאברהם אבינו את העיל נאחד בסבך בקרניו, נקרא את המדרש, מופיע בתנחומא פרשת וארא, אומר המדרש,
אמר לו הקדוש ברוך הוא, אם מחפשים זכות, אזכור להם את עקדת יצחק. רוצים זכות שאני אזכור להם את עקדת יצחק, יהיו תוקעים לפניי בשופר של איל זה. שאל אותו אברהם אבינו, ריבונו של עולם, מהו שופר? אמר לו, חזור לאחוריך. מיד וישא אברהם את עיניו וירא, והנה איל אחר נאחד בסבך בקרניו. אמר להם הקדוש ברוך הוא, יהיו תוקעים לפניי בקרן של איל, ואושיעם ואבדם מעוונותיהם. והוא שדוד המלך משבח, וקרן אישי מסגבי ומנוסי. עד כאן דברי חז"ל שמופיעים במדרש. מדרש רבה, בראשית רבה, פרשה נ"ו. אמר רב יודן, אחר כל המעשים ישראל נאחזים בעבירות ומסתבכים בצרות, סופם להיגאל בקרנה של איל, שנאמר, והשם אלוקים בשופר יתקע. אמר רב חנינא בר יצחק, כל ימות השנה ישראל נאחזים בעבירות ומסתבכים בצרות, בראש השנה נוטים שופר ותוקעים בו, נזכרים לפני הקדוש ברוך הוא והוא מוחה להם. אלה הדברים שחז"ל סביב השופר של איל. יוצא שמעשה עקדת יצחק הבטיח הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו במעשה עקדה, בזכות האיל הזה שהוא הקריב תחת יצחק בנו, הקדוש ברוך הוא יזכור לו את עקדת יצחק. רבותיי, דבר אחד אומר לנו רבי אבהו. רבי אבהו אומר, תקעו לפניי בשופר של איל כדי שאזכור לכם עקדת יצחק בן אברהם. ומעלה אני עליכם, כאילו עקדתם עצמכם לפניי. החלק הראשון מובן, תיקעו לפניי בשופר של איל, שאזכור לכם עקדת יצחק. אבל זה לא נגמר בעקדת יצחק. כדי שאזכור לכם עקדת יצחק בן אברהם. מה חשבת, איזה יצחק, כמה עקדות אתם מכירים שעשה יצחק? למה אתה צריך להגיד לי, אתה צריך לזכור עקדת יצחק בן אברהם? למה, אחרת אתה חושב שהכוונה ליצחק שמיר? מה הכוונה? אזכור לכם עקדת יצחק, בטח הכוונה ליצחק בן אברהם. מה צריך להגיד עקדת יצחק בן אברהם? מה החידוש הגדול? הפלא העוד יותר גדול, תקעת בשופר של האיל, מעלה אני עליך כאילו עקדת עצמך לפניי. מה עשית? לקחת שופר של האיל, עולה 1,000 שקל, תקעת בו, עקד עשי צחוק. איזה עקדת יצחק יש במעשה הזה שאתה תקעת בשופר? אתה גם לא תוקע, אתה רק שומע. מה המעלה הגדולה שיש במעשה הזה? רבותיי, אני רוצה להיכנס ליסוד נפלא בסייעתא דשמיא, ואולי יצא לנו כאן תועלת גדולה. ישנו מנהג שנוהגים ברוב תפוצות ישראל. אני אומר רוב כי אני לא מכיר את כל המנהגים. בשעה שלפני תקיעת שופר, שמים את השופר של הבעל תוקע על השולחן. כתוב לתקוע איפה שקוראים בתורה, כדי לעורר את הזכויות של קריאת התורה, לעורר את הזכויות של מתן תורה. שמים שם את השופר, וכתוב בהלכה שמכסים את השופר. מכסים אותו. יש מנהג בכמה וכמה מתפוצות ישראל, שכל השופרות של בית הכנסת, כל השופרות, שמים על הבימה בשעה שתוקעים בשופר. כי הרי הבעל תוקע מביא איתו שתיים, אבל יש עוד כמה תוקעים, מה שנקרא ממלא מקום בשעת חירום, מה שנקרא מלח, משק לשעת חירום. אז הם שמים לעצמם עוד כמה שופרות ספר, וכל אחד מביא איתו עוד כמה שופרות. את הכל תשים על הבמה ותחסה כשהוא מברך, שהברכות יחולו על כל השופרות. רבותיי, למה צריך לחסות את השופר? מה קרה? למה צריך לחסות? אי אפשר לשים אותו על השולחן בלי לחסות. מה הבושה הגדולה? לשים את השופר, צריך לחסות אותו? אז יש הרבה תשובות בדבר. הדבר ראשון, נגיד, מה כתוב בהלכה? יש מן הפוסקים שסוברים שעניין הכיסוי נובע בגלל בושה של השופר, כדי לא לבייש את השופר. למה? היות ואתה מברך לא לתקוע בשופר, אלא הברכה שלך היא לשמוע כל שופר. אומר השופר, למה אתה לא מברך עליי? תברך לתקוע בשופר. למה לשמוע כל שופר? כשם שמכסים את החלות בקידוש. למה? כי בעצם היית צריך לקדש על הפת, כי הפת יותר חשובה. למה אתה מקדש על היין? כדי שהפת לא תתבזה, מכסים אותה. אחד הסיבות, יש גמן, יש עוד כמה סיבות. אבל כדי שהפת לא תתבזה, מכסים אותה. היות ואתה מברך לא לשמוע, לא לתקוע כל שופר, אלא לשמוע, מכסים אותו. תשובה נוספת, אומרים רבותינו, למה מכסים אותו? ומעניין שכמדומני, הכף החיים פוסק שהמברך מחזיק את השופר מתחת לכיסוי. זאת אומרת, הוא מברך, השופר מכוסה, אבל הוא מחזיק בו. כי כולם שואלים, למה לא להחזיק בשופר?
אתה מניח תפילין, אתה מברך אותו עליו כשהוא בניילון? אתה שם אותו על היד וככה אתה מברך. אתה לוקח ארבע מינים, אתה מחזיק אותם ביד ומברך. למה את זה אתה מברך? אתה שם אותו, תחזיק אותו בידיים. אומר הקף החיים, באמת תחזיק אותו ביד אבל מחוסה. סיבה נוספת למה מחוסה? בגלל מעשה שקרה בזמן המוגן אברום. בזמן המוגן אברום, כך מובא, בהרייתם מביא אותו, מופיע שבעל תוקע אחד בא לתקוע בראש השנה, בעל תוקע מנוסה, שופר ותיק, ולא יצא קולות. קוראים דברים כאלה. הוא לקח את השופר, הפך אותו לצד הרחב, ולחש לתוך השופר. וינועם השם עלינו, ומעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננהו, הפך את השופר והתחיל לתקוע. ברוך השם. למה אמר דווקא את הפסוק הזה ולא למנצח בנגינות מזמור לדוד? לא יודע. יש כמה ביורים, לא ניכנס כרגע לזה. זה מה שהיה. היות והשטן נכנס בתוך השופר, השטן יודע שכל מה שמעביר את הקדוש ברוך הוא מכיסא דין לכיסא רחמים, זה השופר. הוא יודע ששופר של איל מכיר רק עדת יצחק, הוא רוצה למנוע תקיעת שופר. וחז"ל אומרים שאדם שלא הצליח לתקוע בשופר, השם ירחם. מה שקורה לו, האדם שלא תקע בשופר, ואומר שם התוספות, הכוונה לרק למי שלא תקע בשופר כשהיה לו שופר. אבל אם לא היה שופר בעיר, על זה לא נאמר. בקיצור, השופר, השטן מנסה להתלבש עליו כדי לפגוע בו, לכן מכסים אותו. טוב, תירוץ נוסף, יש ראיתי שמפרשים, היות ואברהם אבינו לא ידע מה זה שופר, הקדוש ברוך הוא אמר לו, יתקעו בפניי בשופר, אני אזכור את הזכות, שאל אותו אברהם, מה זה שופר? אמר לו, הסתובב לאחוריך. אמר לאברהם, תסתכל אחורה. אברהם הסתכל, והנה איל אחר נאחד בסבך בקרניו. סימן שבשעת העקידה הוא לא ראה את האיל. היות ובעקידה הוא לא ראה את האיל, אז תכסה את השופר, כמו שאברהם לא ראה את האיל. פירוש נוסף מופיע ברדל, רב דוד לוריה, וכולם מביאים אותו. כמה וכמה מפרשים מביאים אותו בהרחבה גדולה. כתוב בחז"ל על הפסוק שמופיע בעקידת יצחק. אומר הפסוק, ויבן שם אברהם את המזבח ויערוך את העצים. אברהם אבינו בנה את המזבח וערך את העצים בראש השנה. שואל המדרש רבה פרשה נונבר, ויצחק היכן היה? אברהם בחור באדם בן 137, הבן שלו בן 37. מי בונה את המזבח? אברהם אבינו. אברהם בגיל 137 צריכים לסחוב אבנים? איפה יצחק? שואל המדרש. יצחק לא סוחב, תן לאברהם לסחוב. אדם בגיל 137 הוא צריך לסחוב אבנים? ויצחק היכן היה? שואל המדרש. אומר המדרש תשובה, מדרש רבה פרשה נ"ו אות ה. אומר המדרש, אמר רב לוי, נטלו והצניעו. אברהם לקח אותו והחביא אותו. למה? אמר דלא יזרוק בו, ההוא דיגר בי אבן ויפסלנו מן הקורבן. עוד יבוא השטן, יעשה בו מום ולא אוכל להקריב אותו. כך אומר המדרש רבה פרשה נ"ו. אומר ההדר זקנים לבעלי התוספות, מה זה התמין אותו? איפה הוא שם אותו? אומר ההדר זקנים, הכניסו אברהם אבינו בתיבה עד שעת העקידה. למה? משום שרצה לשוחטו, שיירא מן השטן, שמא יטיל בו מום, כדי לפוסלו מן הקורבן. אברהם אבינו הביא ארגז, בארגז הזה יצחק שואל אותו, מה ארגז? בעזרת השם עד העקידה, אתה נמצא בארגז, ברוך השם. היות ויצחק אבינו היה בארגז, מה? לא יודע אם קלקר, לא כתוב. בכל אופן, שם אותו בארגז, והארגז הזה עד שעת העקידה. אומר הרד"ל, היות ואברהם אבינו החביא את יצחק אבינו בתוך הארגז, וכל השופר שלה היא למה זה? לזכור עקידת יצחק בן אברהם, אז מה תעשה? תכסה אותו. למה תכסה אותו? בזה שאתה מכסה אותו, אתה עושה בדיוק מה שעשה אברהם אבינו לפני העקידה. הוא כיסה אותו לפני שהוא עקד אותו. והיות והעניין הזה שתקיע שופר והקידה, תצחוק לזרוע היום ברחמים תזכור על ידי השופר, אז תכסה אותו כדי לעורר את הזכות של אברהם אבינו. אם ככה יכול להיות שזה מה שכתוב. תקעו לפניי בשופר של העיל כדי שאזכור לכם עקידת יצחק בן אברהם. מבקשים לתקוע בשופר של העיל, אבל כשאתה תוקע גם תכסה את השופר. כי בזה שאתה מכסה את השופר, אתה זוכר גם את הזכות של אברהם אבינו, לא רק את הזכות של יצחק. רבותיי, אם ככה נוכל עכשיו בעזרת השם להתחיל להבין יסוד נפלא בעבודת השופר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן.
חז"ל אומרים שאחר העקידה הקדוש ברוך הוא לקח את שני הקרניים של העיל אליו למעלה. איך נשאר קרניים? מאיפה יש הקרניים? הרמב"ן שואל, אם העיל הזה עלה לעולה אז הכל נשרף, מהעולה לא נשאר רק האור, אז איך נשאר קרניים? שאלת הרמב"ן. בפרקי דרב לזר הקדוש ברוך הוא לקח את הקרניים. חלק מהמפרשים אומרים שהעיל נאחד בסבך בקרניו, הוא ניסה להשתחרר, ושהוא ניסה להשתחרר הוא שבר את הקרניים. אז הקדוש ברוך הוא לקח את הקרניים האלה. שואלים המפרשים, אם נשבר הקרניים קודם אז מה המעליותא של זה? זה סתם קרניים שבורות, אז זה לא העיל של יצחק, כל המעלה שזה נשאר מהעקידה. שאלות שרבותינו מהירים, לא ניכנס כרגע לתשובות. הקדוש ברוך הוא לקח את שני הקרניים למעלה. חז"ל אומרים שמהאור השתמשו, מהגידים השתמשו. הפרק דרב לזר מביא ששום דבר לא הלך לבטלה מהעיל הזה. הקדוש ברוך הוא לקח קרן שמאל ותקע בו במעמד הר סיני, וקרן ימין, אומר הפרקי דרב אלעזר, עתיד לתקוע בו הקדוש ברוך הוא בשעה שיגאל אותנו בקרוב ממש, ואז נשמע את כל שופרו של משיח, זה עם השופר הזה. כך כתוב. מה? קרא בשופר גדול לחירותנו. אומרים חז"ל, הקרן של ימין גדולה מן השמאל. טוב, אלה הדברים שכתובים בדברי חז"ל. רבותיי, אני רוצה לעמוד על דברי מדרש ולנסות להבין אותו כדי שניכנס יותר לעומק. המדרש שואל, בראש השנה אנחנו אומרים מלכויות, זיכרונות ושופרות, מאיפה זה נלקח? בפסוק כתוב יום תרועה יהיה לכם, תוקעים בשופר. מאיפה נלקח הסדר הזה של מלכויות, זיכרונות ושופרות? אומר המדרש, מדרש בפרשת בעלותך, רבי נתן אומר, ותקעתם בחצוצרות אלו שופרות, והיו לכם לזיכרון אלו זיכרונות, אני השם אלוקיכם מלכויות. הסדר שכתוב בתורה, מה שצריך להגיד על פי מה שחז"ל גילו לנו, קודם כל שופרות, אחרי זה זיכרונות ואחרי זה מלכויות. שואל המדרש, אם כאן לא ראו חכמים לומר מלכויות תחילה, אז למה החכמים הקדימו את המלכויות לפני זה אם התורה כותבת קודם שופרות? אלא המליכהו עליך תחילה ואחר כך בקש מלפניו רחמים. קודם כל תמליך אותו, אחרי זה תבקש שיזכור לך את עקדת יצחק. קודם כל תמליך אותו למלך, זה לשון חז"ל. הקדוש ברוך הוא מלכתחילה רצה את השופרות בתחילה. למה השופרות? כי בשופרות מופיע עניין, כל העניין של מעמד הר סיני. אתה נגלית בענן כבודך על עם קודשך לדבר עמם, מן השמיים משמעתם קוליך ונגלית עליהם בערפלי תואר, גם כל העולם חל מפניך בגלל אותך מלכנו על הר סיני ללמד לעמך תורה ומצוות. כל העניין של שופרות זה מים עד הר סיני, וכל שופר הולך וחזק. השופר הזה בדרך כלל, אומר המדרש, שופר ברגע שבן אדם תוקע זה הולך ונחלש. בשופר הזה של מעמד הר סיני זה הולך וחזק, כל הזמן זה הלך והתחזק. זה כל השופר הזה. כל השופר שאנחנו תוקעים יש בו שני דברים. יש בו דבר ראשון עקידה יצחק, לזכור את העיל, והדבר הנוסף לזכור את מעמד הר סיני. אומרים חז"ל במדרש בפרשת וארא, אומרים חז"ל, נקרא את הדברים בפנים. אמרו, אותו היום שאלה אברהם אבינו את יצחק בנו על גבי המזבח, תיקן הקדוש ברוך הוא שני כבשים, אחד בשחרית ואחד בערבית, שנאמר את הכבש האחד תעשה בבוקר ואת הכבש השני תעשה בין הערביים. כל אחד שואל את עצמו, מה זה? כיוון שעשה אברהם אבינו עקידה, תיקן להם שני כבשים. אברהם אבינו עקד רק עיל אחד, על לומר, כיוון שהקריב אברהם אבינו את בנו, אמר הקדוש ברוך הוא, תקריב לי כל אחד, כל פעם, כבש אחד, שאני אזכור את עקידה יצחק. אבל לא זה מה שכתוב כאן. אמר הקדוש ברוך הוא, את הכבש האחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין הערביים. למה צריך שני כבשים? מי שיפתח בתורה, בפרשת פנחס, כשהתורה מדברת על קורבן התמיד, אומרת התורה, עולה תמיד העשויה בהר סיני. לפני רגע אמרת שעולת התמיד, מאיפה התחיל? התחיל בעקידת יצחק, אמר הקדוש ברוך הוא ייתן לכם שתי תמידים. באה התורה ואומרת, לא, עולת התמיד העשויה בהר סיני. אז תחליט, זה מהר סיני או שזה מעקידת יצחק? רבותיי, התשובה מאוד פשוטה, ובעזרת השם נבין יסוד נפלא שדיברנו בו לפני כמה שנים בהקשר אחר לגמרי, ועכשיו נתחבר אליו בנושא נוסף. בתחילת פרשת במדבר כתוב בחז"ל,
כיוון שקיבלו ישראל את התורה, באו אומות העולם ושאלו את הקדוש ברוך הוא שאלה, ריבונו של עולם, מפני מה זכו ישראל לקבל את התורה יותר מכל אומות העולם? אומות העולם, השרים באים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, 70 אומות אף אחד לא קיבל תורה, אחד קיבל תורה ישראל, למה? מה קרה? אני הייתי בטוח שהתשובה של הקדוש ברוך הוא מאוד פשוטה, הצעתי לכם ואמרתם לא. מה הקדוש ברוך הוא צריך להיכנס אותם למסע ומתן? השם מסיני בא וזרח מסירלה מופיע מהר פרן ואתה מרבות קודש, הצעתי לכם, אמרתם לא, אז מה אתם רוצים? לא זאת התשובה של הקדוש ברוך הוא. אמר להם, אתם רוצים תורה? לכו תביאו ספר יוחסין שלכם, אם תביאו לי ספר יוחסין שלכם תקבלו תורה. שואל החתם סופר, ספר יוחסין? בשביל מה ספר יוחסין? ממתי ספר יוחסין מעוזר לך לקבל את התורה? אומרת הגמרא, ממזר תלמיד חכם קודם לכהן גדול עם הארץ. יש לך כהן גדול עם הארץ וממזר תלמיד חכם, מי קודם? ממזר תלמיד חכם. אין לך פסול ביחס יותר מממזר, ואין לך גזע יחס יותר מכהן גדול. מי יותר חשוב? ממזר. אז מה אתה מחפש ספר יוחסין? למה צריך ספר יוחסין? מה התשובה? את התשובה מצאתי בספר בית יצחק בשם הרב יחיאל מיכיל משקוד. הוא מביא תשובה נפלאה ביותר, וממנו בעזרת השם נוכל לסגור את הקצוות. לאומות העולם הייתה שאלה, ריבונה דכולה אלמה, כל האומות שאלו שאלה אחת, מה כתיב בה? כל האומות אותה שאלה, עם ישראל לא שאל שאלה. נעשה ונשמע, מקבלים, הכל בסדר. איך ייתכן, שואלים אומות העולם, שכל האומות שואלים מה כתיב בה וישראל לא שואלים? תן, אנחנו מקבלים את התורה. איך יכול להיות? עוד לפני כפה עליהם ארכי גיגית. איך יכול להיות את השאלה הזאת? איך יכול להיות? אמרו נעשה ונשמע. אמר להם הקדוש ברוך הוא, השאלה שלכם נכונה. הם לא שאלו למה עם ישראל קיבלו והם לא, כי הם אמרו אנחנו לא רוצים. השאלה הייתה, איך יכול להיות שעם ישראל אמר נעשה ונשמע וכולם שאלו מה כתיב בה? התשובה לכך, אמר להם הקדוש ברוך הוא, זה לא מתחיל מהם. יש להם ספר יוחסין, זה בא ממקודם. עם הספר יוחסין שלהם, זה אפשר להם לקבל את התורה. איזה ספר יוחסין? אברהם אבינו, ברגע שהוא הלך לעקידה, ולא שאל שאלות, אלא אמר נעשה ונשמע, הלך לעקידה למרות שהיה לו שאלות. אברהם אבינו יכל לשאול, אמש אמרת לי כי ביצחק יקרא לך זרה, עכשיו אתה אומר עליה ולעולה? אברהם לא שואל שום שאלות, עושה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו לעשות בלי עוררים. ברגע שאברהם אבינו כך עשה, הוא הנחיל לבניו את הכוח לעמוד בניסיונות האלה. אומר רבי חיים מוולוז'ין, לכן אברהם אבינו נקרא אבינו. למה הוא נקרא אבינו? כי ברגע שהוא עמד בעשרה ניסיונות, הוריש לנו את הכוח לעמוד בניסיון, כאשר הניסיון האחרון הוא הקשה מכולם, החדיר בנו את היכולת לעמוד בניסיון שנעשה ונשמע. אם ככה רבותיי, נוכל להבין יסוד נפלא ביותר. ממעשה העקידה לקח הקדוש ברוך הוא שני דברים, אחד את הקרן והשנייה את ההר עצמו. אומרים חז"ל, לקח הקדוש ברוך הוא את הר המוריה והעתיק אותו להר סיני. כך כתוב בחז"ל במדרש שוחר טוב בתהילים, העביר את הר המוריה להר סיני. דבר הנוסף, הוא תקע בשופר של איל כדי לזכור את עקידת יצחק. ברגע שהר המוריה עבר להר סיני והקרן של העיל תקעו בה, יכלו עם ישראל לומר נעשה ונשמע. אם ככה יוצא שבעקבות העקידה יכלו עם ישראל לעמוד בהר סיני, העקידה הביאה את הר סיני. אלמלא העקידה ששם היה הר המוריה, אלמלא העקידה שאברהם אבינו עקד את יצחק בנו בלי לשאול שאלות, בלי הקרן של העיל, עם ישראל היה שואל בדיוק כמו כל האומות מה כתיב בה. אז מה נתן? אמר הקדוש ברוך הוא, ספר יוחסין שלהם, זה שיש להם יחס מאברהם אבינו. אם ככה נוכל להבין דבר נפלא ביותר. הזכרנו כבר בעבר, למי שזוכר, דברי גמרא במסכת פסחים, לומדי הדף היומי למדו אותה לפני כמה ימים. כתוב בגמרא, ארבע צווחות צווחה העזרה. העזרה צעקה ארבע צעקות. אחד הצעקות שהעזרה צעקה, צא מכאן יששכר איש פר בקעים.
שמכבד את עצמו ומבזה קודשי שמיים. מה הוא עשה? כתוב בחז"ל, היה עובד בכפפות. כל העבודה שלו בבית המקדש הייתה בכפפות, אסור לעבוד בכפפות. צעקה הזרה, צא מכאן, יששכר ישבר בר קאי, מכבד את עצמו ומבזה קודשי שמיים. שואלת הגמרא, מה הביא עליו, מה קרה איתו בסוף? מספר את הגמרא. יום אחד ישבו המלך והמלכה ודנו ביניהם דיון. מה יותר טוב לאכול, גדי או כבש? המלך אמר גדי, המלכה אמרה כבש. יופי. מה את מי שואלים, מה יותר טוב לאכול? החליטו לקרוא לה כהן גדול. יששכר ישבר בר קאי הכהן הגדול, הוא יענה. בא הכהן הגדול, אומרים לו, תגיד, מה יותר טוב לאכול? גדי או כבש? במקום שיהיה דיפלומט, יגיד, גם זה וגם זה, תלוי איך עושים את זה. בטח שכבש! עשה ככה עם היד, בטח שכבש! טוב, אמר המלך, היות והוא זלזל בכבודי ועשה כזה, בטח שזה כבש, תורידו לו את היד. הוא הלך למאחרים, וביקש מהם, קחו $1,000, תעשו טובה, תורידו לי את יד שמאל. תשאירו לי את ימין, למה אני צריך אותו לעבודה? בלי יד שמאל אני עוד יכול להסתדר, בלי ימין אני לא מסתדר. קיבל $1,000, הוריד לו את יד שמאל. יום אחד המלך הולך ברחוב, רואה את יששכר בר קאי, עם יד ימין, בלי שמאל. אמר, רגע, אני אמרת לו להוריד לו שמאל, כי הוא עשה ככה. מה זה? אמר, אדוני המלך, היה טעות. טעינו, הורדנו לו את שמאל, מה לעשות? מה, נוריד לו שתי ידיים? אומר המלך, תוריד לו גם את השנייה. מסכן יששכר בר קאי נשאר בלי ידיים, השם ירחם. שואל הבן יהוידע, לא מבין. הוא הרי עשה רק ככה, ככה עם היד. למה הורידו לו את שני הידיים? הוא אומר, הורידו לו את הידיים כי הוא ביזה קודשי שמיים, הוא עבד עם כפפות. איך מלבישים כפפות? הוא הלביש אותה על ימין, אבל איך הימין הלבישה? על ידי עזרה של השמאל. אם השמאל עזרה לימין, צריך להוריד את שניהם ביחד. כך כותב הבן יהוידע. טוב, עד כאן דברי הגמרא. אנחנו יודעים מה עשה יששכר בר קאי ויודעים גם מה העונש שלו. בסדר גמור. בא תכלת מרדכי, המהרש"א מבלזן בפרשת פנחס, ושואל שאלה עצומה. המלך והמלכה מתווכחים מה יותר טוב לאכול, גדי או כבש? מי המיוחד, מי יכול לענות על השאלה הזאת? מי עונה על איזה בשר יותר טוב לאכול? יש שף של הילטון. כאשר לשף של הילטון, אני לא יודע איך קוראים לו, בטח משה ביטון, תגיד לו, אדוני, שלום, מה יותר טוב לאכול? זה או זה? שאל אותו, יגיד לך. אם אתה רוצה את זה בשר קל, ככה, יגיד לך תשובות. הם רוצים לדעת מה יותר טוב לאכול, הם לא קוראים לשף. למי הם קוראים? לא פחות לכהן הגדול. הכהן הגדול מומחה בענייני בישול, מה אתה שואל אותו? קוראים לכהן הגדול, במקום שיגיד, אני לא מבין בענייני בישול, הוא עונה תשובה. בטח שכבש, בטח. למה בטח שכבש? כי כתוב בתורה את הכבש אחד תעשה בבוקר, וכתוב את הכבש השני תעשה בין ארבעים. אם הקדוש ברוך הוא את הבוקר פותח עם כבש, בערב הוא גומר אותו עם כבש, סימן שכבש הכי טעי. הקדוש ברוך הוא אוכל כבשים? מה, איזה תשובה ענית? הראיה שכבש יותר טוב כי הקדוש ברוך הוא על הבוקר אוכל כבש? מה התשובה שלך? איזה מין תשובה עונה יששכר בר קאי? אומר המהרש"א מבלזן, הם לא דנו על אוכל. לא זה היה הדיון בכלל. על מה הם דנו, מלך ומלכה? אם יש לזה וזה, מה אתה אומר? הדיון הזה מה יותר טוב? יכול להיות בין שני אנשים שמתווכחים עם חצילים יותר טוב, או כבד בטעם חצילים יותר טוב. אם זה הרמה שלהם. המלך אומר, תעשה מנה מזה, מנה מזה, ניתן, נחליט מה יותר טוב. מה אתה שואל מה יותר טוב? תעשה את שניהם, למלך יש בעיה לשחוט את זה ואת זה. הוויכוח היה ויכוח אחר לגמרי. הוויכוח היה האם ההתנהגות של אומות העולם הייתה נכונה, או להתנהגות של אומות העולם הייתה התנהגות כושלת. כל האומות אומרים לקדוש ברוך הוא, מה כתיב בה? אמר הקדוש ברוך הוא, מה כתוב? לא רוצים. עם ישראל אומרים, נעשה ונשמע. דנים המלך והמלכה, מה יותר טוב? מה שעשו אומות העולם ששאלו מה כתיב בה, או מה שאמרו ישראל, נעשה ונשמע. איפה זה נמצא בכבש וגדי? איפה זה נמצא? אומר המהרש"א מבלזן, יש גמרא במסכת בכורות, אומרת הגמרא, אם רוצים לפצוע בכור לפני שהוא יצא לאוויר העולם, מה עושים? אומרים חז"ל, עושים בו מום לפני שהוא יצא החוצה. איך עושים? אומרת הגמרא, גדיה באודני ואימרי בספוסי. את הגדי עושים לו חור באוזן, ואת השה עושים לו בפה. אומר רש"י, שהגדי מוציא קודם את האוזן, והכבש מוציא קודם את הפה.
אומר אמר שם מבלזן, בוא נלמד גמרא במסכת שבת. ההוא צדוקי, אומר את הגמרא, ראה את רוב ויושב ולומד, ראה אותו יושב ולומד ונוזל לו דם מבין האצבעות. מה הוא אמר לו? אמא בזיזה דקדמיתו פומייכו לאודנייכו, אמא פזיז, הקדמתם את הפה לאוזן. הייתם צריכים לשאול מה כתוב, אם מציתו קבליתו, לא מציתו לא קבליתו, מה אמרתם נעשה ונשמע. אמר לו רובה, אנחנו הלכנו עם הקדוש ברוך הוא בתמימות, ידענו שהקדוש ברוך הוא לא יעמיס עלינו דבר שלא נוכל לעמוד בו. יוצא, אומר המהרש"א מבלזן בתחילת מרדכי, אמר לו הגוי, אתם הקדמתם פה לאוזן, קדמיתו פומייכו לאודנייכו. אומות העולם לא הקדימו פה לאוזן, מה הם הקדימו? אוזן לפה, קודם כל שומעים, אחרי זה אומרים כן. לא שמעת, לא אמרת, שמעת, אמרת. תשמע מה אמרו, אחרי זה תענה, מה אתה אומר נעשה ונשמע? אומר המהרש"א מבלזן, יוצא שהגדי זה אומות העולם, כי הם מוציאים קודם את האוזן. עם ישראל זה הכבש, כי הוא מוציא קודם את הפה. אז הכבש מסמל את עם ישראל, והגדי מסמל את אומות העולם. שואל המלך את המלכה, מה הדרך היותר טובה לקבלת מלכות? כדרכם של אומות העולם, שאמרו קודם נשמע ואחר כך נעשה כי מוקדי, או הדרגה של עם ישראל שאמרו קודם כל נעשה ונשמע, דרגה של כבש. את מי ישאלו? כאן זה לא שייך לשף ולא לקונדיטור, כאן זה לא שייך לאף אחד, זה שייך למישהו שמבין בענייני השקפה. אז את מי שואלים? קוראים לישכר איש שבר ברקאי, המייצג של הקדוש ברוך הוא הכהן הגדול. מה יותר טוב? אומר להם, בטח כבש יותר טוב. את הכבש אחד תעשה בבוקר ואת הכבש השני תעשה בין ארבעים. למה צריך שתי כבשים? אם כל העניין של עקידת יצחק מספיק כבש אחד, אבל כבש אחד זה עקידת יצחק, ומהכבש של עקידת יצחק שאברהם אבינו אמר נעשה ונשמע, מזה קיבלנו קבלת התורה. זה הכבש השני תעשה בין ארבעים. אומר הקדוש ברוך הוא, בעקידה קיבלנו שני כבשים, גם נעשה ונשמע של העקידה וגם נעשה ונשמע של מעמד הר סיני. שניהם נעשה ונשמע. כל העניין של מעמד הר סיני יונק מאיפה? הכל יונק מאותו מעמד של עקידת יצחק. עם אלה הדברים, רבותיי, הגענו לנקודת הסיום במבט הזה. בראש השנה אנחנו צריכים להגיד מלכויות, זיכרונות ושופרות. בתורה כתוב קודם כל שופרות, ותקעתם בחצוצרות, זה שופרות. רק לאחר מכן כתוב, והיו לכם לזיכרון, אני השם אלוקיכם. היום הזה של ראש השנה, העבודה שלו הוא בזיכרון תרועה, זה העבודה. העבודה העיקרית שלו זה בעניין השופר, זה העבודה העיקרית. אבל בעקבות המעשה הזה של העקדה, קיבלנו מתנה נוספת. מהי המתנה הנוספת? המתנה הנוספת היא מעמד הר סיני. מהעניין של העקדה, מהזיכרונות, עקידת יצחק, מזה קיבלנו מתנה נוספת. מהי המתנה? שופרות מעמד הר סיני. אומרים המפרשים, אמרו לפניי מלכויות, זיכרונות ושופרות. מלכויות זה אברהם אבינו. אברהם אבינו המליך את הקדוש ברוך הוא על כל צעד ושאל. אברהם אבינו פתח בתי תמחוי ואמר לכולם, אם אתם רוצים להיפטר בלי תשלום, תברכו את הקדוש ברוך הוא. תגידו ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, הוא זה שהביא את האוכל. אברהם אבינו אב המון גויים, הוא זה שהפיץ את דבר השם בעולם, הוא המלכויות הראשון בבריאה שהמליך את הקדוש ברוך הוא למלך. מאברהם אבינו יצא יצחק. יצחק אבינו בזה בניסיון העקידה, אתה ידעתי כי יראה אלוקים אתה. ברגע שאברהם נהיה אברהם אבינו, הוא נתן כוח לכל הילדים לעמוד במעמד הר סיני ולומר נעשה ונשמע. הקטע הבא זה זיכרונות. זיכרונות זה העניין של העקידה שבא כתוצאה מאברהם אבינו. אברהם יכל להיפטר מהעקידה, היה אומר ליצחק, תסחוב אבנים, תבנה מזבח. השטן כבר היה דואג שיצחק אבינו ייפול ויפצע ואז אין יותר קורבן. הלך אברהם אבינו והתמין אותו בתוך ארגז. למה? הוא התמין אותו כדי שלא ייפסל. אומרים לנו רבותינו, תכסה את השופר כדי לזכור את הכיסוי שאברהם אבינו כיסה את יצחק אבינו. זה הקידס יצחוק בן אברהם. כל הקידה של יצחק בא בגלל שאברהם כל כך נזהר שהבן שלו לא ייפצע. הדבר האחרון זה שופרות כנגד יעקב אבינו.
תיתן אמת ליעקב, זה יעקב אבינו, זה השופר. מעמד הר סיני, זה יעקב אבינו. לקח הקדוש ברוך הוא את הר המוריה והעביר אותו להר סיני. לקח הקדוש ברוך הוא את השופר ותקע בו, כדי שנוכל לומר נעשה ונשמע. הכל מאיפה מתחיל? כל זה מתחיל אשר יאמר היום בהר השם יראה. אשר יאמר היום, זהו ראש השנה. הכל מתחיל מהיום הזה של ראש השנה. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. בזכות מה? בזכות והתייצבו בתחתית ההר. באים רבותינו ואומרים תקיעת שופר ליד המקום שקוראים בתורה. קח את השופר של איל, שופרו של יצחק אבינו, תתקע איתו ליד הבמה, במקום שבו קוראים בתורה. כי בגלל עקידת יצחק היה כוח לעם ישראל לומר נעשה ונשמע. הכוח של אברהם אבינו בעקידה, לא לשאול שאלות, אלא נעשות, נעשה ונשמע, זה הכוח שנתן לנו את קבלת התורה. אמרנו שעיקר עבודת היום הוא אחת. יום תרועה יהיה לכם, כתוב בספר תהילים, תרועם בשבט ברזל. התרועה תפקידה לשבור את האדם, לשבור. היתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו, נועד להביא את האדם לשבירה. רבותינו אומרים לנו יסוד אחד, מלך ולחם זה אותם אותיות. מלך ולחם זה אותם אותיות. יום תרועה יהיה לכם, את היום הזה אתם צריכים לשבור את הלחם. הכלל הוא, ככל שהאדם עסוק יותר בעצמו, הוא פחות עסוק בבורא יתברך. וככל שהאדם עסוק יותר בבורא יתברך, הוא פחות עסוק בעצמו. בא הקדוש ברוך הוא ואומר, יום אחד בשנה תתחבר לעקידת יצחק. יצחק אבינו ביחד עם אברהם ביטלו את עצמם לגמרי אל הקדוש ברוך הוא. אין להם שום מעות, היו מוכנים להשתחוות, היו מוכנים להקריב את עצמם, אין להם שום דבר אל עצמם. זה ביטול הלחם של עקידת יצחק. זה הביטול הישות של עצמך בעקידת יצחק. יום תרועה יהיה לכם. מה זה תרועה? תשבור את המושג שלכם. תגיע להמלכת הקדוש ברוך הוא למלך, תהיה עסוק עם הבורא יתברך שמו, לא תהיה עסוק עם עצמך. עם אלה הדברים, בסייעתא דשמיא, נוכל לעמוד על גם על היסוד שאומר רבי אמנון ממגנצא. ותשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. מה זה תשובה ותפילה וצדקה? תפילה זה עבודתו של יצחק אבינו, זה העניין של אבוידו. העניין של חסד, צדקה, זה עמוד של אברהם אבינו. תשובו זה יעקב אבינו. למה תשובו זה יעקב אבינו? בגלל שכתוב שובו ישראל עד השם אלוהיכו. השיבנו אבינו לתורתך. תורה זה יעקב אבינו, תיתן אמת ליעקב. כל עבודת היום הזה נעשית על ידי מה? על ידי אברהם, יצחק ויעקב. אומר לנו המדרש, אם אתם רוצים לזכות בדין, זכייה בדין יש רק בדרך אחת. הזכירו לפני זכות אבות אברהם, יצחק ויעקב, ובזה ניגאל. אבל צריך לדעת שאי אפשר לבוא לבקש חסדי אבות אם אתה לא דבוק בדרכי אבות. אין דבר כזה שאבות יבואו להגנתך אם אתה לא דבוק במידה שלהם. אם אין לך צדקה, אם אין לך חסד ואין לך תורה, אתה חייב להיות דבוק בשלושת המעלות האלה. רבותינו לומדים את זה מגמרא במסכת בבא קמא בדף נון. אומרת הגמרא, מעשה בן נחוניה חופר שיחים. רב נחוניה חופר בורות לעולי רגלים. יום אחד הבת שלו נפלה לתוך בור כזה, נפלה לבור. באו לרב חנינא בן דוסא, אמרו הבת של רב נחוניה חופר שיחים איננה, נפלה לבור. שעה ראשונה אמר להם שלום, שעה שנייה אמר שלום, שעה שלישית אמר להם עלתה. הגיעה הילדה, שאלו אותך, מי העלה אותך? אמר, זקן של זכר של רחלים נזדמן לי, וזקן אחד מנהיגו. אומר שם רש"י, זקן אחד מנהיגו זה אברהם אבינו, שהיה רכוב על העיל אילו של יצחק אבינו. אילו של יצחק אבינו נעקד כבר על המזבח, נעשה אפר, האפר שלו סבור לפני הקדוש ברוך הוא. אברהם אבינו כבר נמצא בעולם האמת, איך הוא מוציא את הבת של נחוניה חופר שיחים? האבות הקדושים, ברגע שהבנים צועקים לעזרה, אם אתה דבק במדרגת האבות, מגיעים האבות להושיע אותך. מי שחופר בורות לעולי רגלים, דבק במידתו של אברהם אבינו, אז מגיע אברהם אבינו להושיע אותו. אומר לנו הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה לזכות בדין, דרך אחת ישנה. מהי הדרך? הדרך היא לדבוק בדרכי אבות. אם אתה מזכיר את האבות הקדושים, מחוטב עציך, זה אברהם אבינו שביקע עצי עולה, את שואב ממך, זה יצחק אבינו שהשקע את הצון,
ובתווך יעקב אבינו שישקע את הצאן, ובתווך יצחק אבינו בעקדה, אלה הזכויות שיעמדו לנו לאתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. עם אלה הדברים אומר רבי אבאו, תיקו לפניי בשופר של איל, כדי שאני אזכור לכם עקדת יצחק בן אברהם, ומעלה אני עליכם כאילו עקדתי עצמכם, עקדתם עצמכם לפניי. איפה העקדה? אחת בשנה יש לנו אפשרות לבטל את עצמנו לפני הקדוש ברוך הוא. אדם שכל הבקשות שלו בראש השנה הם אחת, מלוך על כל העולם כולו בכבודיך, ריבונו של עולם, כל הבקשה שלי, כל התפילות שלי, כל מה שאני רוצה זה רק דבר אחד, שיכירו כוח מחותיך וילמדו תועים בינה וישמעו רחוקים ויבואו, ותן פחדך, וכל הבקשות שלנו רק אתה ואתה ואתה. אתה מבטל את הלחם, אתה ממליך אותו למלך. יום תרועה יהיה לכם, תבטל את הלחם שלך. אם אתה מבטל את עצמך, בזה אתה מגיע לבקשה להמליך אותו למלך. ראיתי באחד הספרים, הוא כותב רעיון יפה, זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, וכותבנו בספר החיים, למענך אלוקים חיים. שואל, אני לא מבין, יש בעיה אם אחד רוצה לתת, אם אחד רוצה לקבל והשני לא רוצה לתת, או שאחד רוצה לתת והשני לא רוצה לקבל, אבל אם שניים רוצים, מה הבעיה? זוכרנו לחיים. למה? אתה מלך חפץ בחיים, אתה רוצה לתת. אם אתה רוצה לתת ואני רוצה לקבל, אז איפה הבעיה? אז למה בכלל צריך לבקש? בקשה צריכה לבוא אם מישהו לא רוצה לתת או מישהו לא רוצה לקבל. כאן שנינו רוצים אותו דבר, הוא רוצה לתת ואתה רוצה לקבל, אז מה הבקשה? הבעיה היא שמה שהוא רוצה לתת אתה לא רוצה לקבל, ומה שאתה מבקש הוא לא רוצה לתת. אתה מבקש זוכנו לחיים, תן לנו לעשות חיים, זה מה שאתה מבקש. הוא לא רוצה לתת כאלה חיים. אתה יודע איזה חיים הוא רוצה? למענך אלוקים חיים. הוא רוצה שהחיים יהיו בשבילי. אומר הקדוש ברוך, אני מוכן לתת חיים, כמה אתה נותן לי מהחיים שלך? תגיד לי כמה מה-24 שעות, תגיד כמה אתה נותן, שים על כף המוזניים. 3 שעות, 4 שעות, שים על כף המוזניים, הלוואי 4. שים על כף המוזניים, שחיס 45 דקות, מלכה רבע שעה, מעריב עוד רבע שעה, שעה ורבע. דף היומי 3/4 שעה מתוכו אתה יושן, נשאר לך עוד רבע שעה. כמה נשאר לך? שעה וחצי ביום אתה נותן לי, עוד אשר יצר עוד רבע שעה. מה אתה נותן לי ב-24 שעות? אפילו לא 10%. אז מה אתה אומר, תן לי למענך אלוקים חיים? מה אתה נותן למעני? תגיד, מה אתה נותן לי? נותן לך 24 שעות, מה אתה נותן לי? אומר הקדוש ברוך הוא, אני לארג', נותן כמה שאתה רוצה, אבל שיהיה למעני, לא למענך. האבות הקדושים, כל מחשבתם היה אך ורק לקדוש ברוך הוא. זה נקרא להיות דבוקים בקדוש ברוך הוא, זהו ראש השנה. אם ככה רבותיי, נוכל בסייעתא דשמיא לסיים את שנת תשע"ג. הזכרנו את זה כבר כמה וכמה פעמים. מעולם אדם לא קיבל אם הוא לא הודה. אדם לא יכול לבוא לבקש מהקדוש ברוך הוא, אני רוצה עוד. אתה רוצה עוד, אין בעיה, תגיד תודה על העבר, תקבל הלאה. הזכרנו שאדם, מתי הוא מבקש? הוא כתוב לחיים טובים כל בני בריתך, אחרי מודים אנחנו לך. אתה עולה להגיד מודים אנחנו לך, אתה יכול לבקש בספר חיים, ברכה ושלום, אמרת מודים, הטוב שמך הוא לך נועל להודות, על חיינו המסורים בידיך, על נשמותינו הפקודות לך, אתה אומר תודה, אתה יכול לבקש. מתחילים שנה חדשה בשבוע הבא, בעזרת השם, השיעור הבא הוא כבר בשנה הבאה, בשנת תשע"ד, ערב יום הכיפורים. רוצים לבקש מהקדוש ברוך הוא בקשות, שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו עוד שנים רבות לשבת ביחד בצוותא, ללמוד וללמד, בצוותא ללמוד ולהגות בתורתו של הקדוש ברוך הוא, ובהם נהגי יומם ולילה. אי אפשר לבקש בקשות אם אתה לא מודה על העבר. ברוך השם, זכינו בסייעתא דשמיא שנה שלמה ללמוד כאן בצוותא. צריך לדעת להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא, זה לא פשוט. בסייעתא דשמיא הקדוש ברוך הוא מאוצר מתת חינם נותן ומשפיע עלינו שפע של רחמים לחדש בתורה ולהגדיל תורה ולהדירה. הכל זה מאוצר מתת חינם, הוא לא חייב לאף אחד שום דבר, אין לו לאדם כלום אצל בורו, הוא לא חייב לך כלום, אתה לא יכול לבקש כלום, אתה לא יכול לדרוש כלום, הכל מאוצר מתנת חינם. אם אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, זה הזמן לבקש מהקדוש ברוך הוא. השנה הזאת, שנת תשע"ג, שנה של לימוד תורה, אבל שנה שהרבה הרבה מלומדי התורה, רחמנא ליצלן, ירדו אל מתחת לקו העוני, הגיעו למצב שהפסיקו להם קצבאות. לימוד תורה מתוך מסירות נפש ממש, עקדת יצחק,
אנשים מוסרים את הנפש שלהם כדי ללמוד תורה, לומדים מתוך הדחק. הקדוש ברוך הוא יראה את השעה הקשה הזאת שעובר על עם ישראל. אף אחד לא יודע מה הולך להיות פה, אף אחד לא יודע. כולם לומדים, כולם נעים. חס וחלילה שלא יקרה מצב שבראש השנה, במקום לתקוע באילוי של יצחוק, נשמע את האזעקות העולות והירדות, וזה היה ייתקע שופר בעיר והעם לא יחרדו. כולם יהיו חרדים, כולם ידאגו מי יודע מה ילד יום. ועל המדינות בו יאמר איזו לחרב ואיזו לרעב. לא ייתכן שעם ישראל ישקט ושענן כשחרבות וצחצוחי מלחמה נשמעים מכל כיוון. לא ייתכן שיד הונפה על לומדי התורה והיא תעבור בשקט על ידי הבורא יתברך שמו. נוגעים בתורה, ריבונו של עולם, לא נוגעים בנו, אנחנו המייצגים שלך, הם מכוונים לפגוע בך ולא בנו. זאת הבקשה, ויכירו כולם כוח מלכותך, וילמדו טועים בינה, וישמעו רחוקים ויבואו. זאת הבקשה שתעביר ממשלת זדון מן הארץ, הבקשה שכולם יכירו בך. ובזה שהקדוש ברוך הוא יקבל את התפילות שלנו, נזכה סוף סוף לשמוע את כל שופרו של משיח צדקנו, השתא בעגלה ובזמן קריב. נברך ונכתב כולנו בכתיבה וחתימה טובה, בספרם של צדיקים גמורים, וזה המקום בצוותא חדא, כל מי שצריך רפואה, שהקדוש ברוך הוא ימציא לו רפואה שלמה. כל מי שצריך שידוכים, שהקדוש ברוך הוא ימציא לו שידוכים. כל מי שצריך שהקדוש ברוך הוא יפקוד אותו בבנים, יפקוד אותו בבנים. כל מי שצריך ברכה על אריכות ימים ושנים, שיהיה לו אריכות ימים ושנים. ימלא השם כל משאלות ליבנו לטובה. אמן ואמן.